שלום לנשיא התאחדות תעשייני היהלומים, בומי טראוב. אבקש את תגובתך על הורדת הפרומיל על יבוא היהלומים לישראל. בכניסתי לתפקיד כנשיא התאחדות, אחד אבני הדרך ששמתי לפני עצמי, אחד מהם, לעשות הכל על מנת להגיע ולהשלים את העבודה שהתחלתי כמה שנים אחורנית. זה לקח יותר מארבע שנים, מלחמות, אי הסכמות. בסופו של דבר, אני שמח לבשר שהצלחנו בביקור בכנסת בישיבה של ועדת כספים, לא אני לבד, ביחד עם המפקח על היהלומים שמואל מרדכי, ידידי ומי שהיה לצידי לאורך כל הדרך, חיים כץ, קולגה יקר, ומנכ"ל המכון, אלי אבידר, הצלחנו להביא לידי כך שהורדנו את הגובה היטל מ-1.35 פרומיל לפרומיל 1. אני רואה בזה הצלחה חשובה, וגם כיושב ראש ועדת כספים של המכון לקחתי אחריות ולוקח אחריות שזה תהליך שהקופה מאפשרת לעשות את זה וצריך לעשות את זה. ואני מודה מאוד גם לקולגה היקר אליו טננבוים, שהוא גם היה אחד האלה שלא הפסיק לתמוך בי לאורך כל הדרך. בומי, חזרת לאחרונה מהונג קונג. מה התרשמותך מתערוכת התכשיטים בה ביקרת? הביקור בהונג קונג, בתערוכה הנוכחית שהסתיימה, היה ביקור מאוד מאוד חשוב. לפתיחת התערוכה הגיע שר הכלכלה ההונג קונגי, ויצא לי להיות איתו בפתיחה הזאת. אדם מאוד מרשים, יש לו לב חם לישראל. הזמנתי אותו לבקר, הוא הבטיח לבוא. בהמשך היום נפגשתי עם נשיא וכל הצוות של החברה שהקימה את התערוכה. והייתה פגישה טובה, הייתי אומר אפילו מרגשת. ראיתי נכונות ויותר מנכונות כלפי הביטן שלנו. יש לציין שהביטן שלנו של ישראל הפעם היה הכי גדול בתערוכה, כ-1,500 מטר מרובעים, ועוד חברות ותיקות שיש להן בוטים גדולים, ברוך השם. אז הפגישה הייתה מאוד מאוד חשובה, ולראות איך לקדם את זה הלאה. הייתי אומר, פשוט הרגשתי את העבודה שעשה שמה, ניסים פלומו, יש לציין את העבודה, הסמנכ"ל של המכון היהלומים, וגילת, המנהלת של היחידה שלנו בהונג קונג, עשו עבודה פשוט מצוינת, כי הרגשתי בפגישה כאילו אני בבית ואפילו יותר טוב. וממנו ביקשתי שני דברים. אחת, לתת לנו את האפשרות. אחרי הכל, ישראל היא אחד המקומות, אחד המרכזים הכי מובילים בעולם ביהלומים. והמיקום הוא לא פחות חשוב לנו. גם על ההגדלה הסבירו לי שיש להם קושי ואני לא הופתעתי כמובן, אבל המיקום מאוד מאוד ביקשתי, כמה שאפשר טיפה להזיז, יותר מרכזי, כי החברים, קולגים שנמצאים בקצוות, טבעי שהם לא כל כך שבעי רצון, זה אני כבר מדבר כיהלומן. גם אותו הזמנתי לביקור בישראל, הוא כן התחייב לבוא, הם מאוד מעריכים שאנחנו, המרכז הישראלי, היה הספונסר של הגלה שהם עשו, הוא חזר על זה מספר פעמים. הנקודה השנייה, הייתי כן רוצה לעצור לא פחות, כנשיא התאחדות, עברתי מביטן לביטן של המציגים הישראלים. אין אחד שלא ניגשתי אליו. רבותיי, מה שראיתי שם, אבנים של 20 קראט, יהלום של 30 קראט, של 50 קראט, של 60 קראט ויותר, וכל הפנסי קולורים, עם יקרים, עם זולים, אימפרוביזציות כאלה וכאלה. ובחלק של הביטנים היה גם כן, היו גם כן מחירות של תכשיטים במקביל. ועוד דבר השלישי שראיתי, השיתוף פעולה בין החבר'ה הצעירים. מכון היהלומים שם מחשב
שבאותו מחשב כל מי ששם את הסטופ שלו ומגיע לקוח שמחפש, נגיד, אבן שלוש קרת, כזאת וכזאת, אבן ספציפית, הוא לוחץ על הכפתור, המחשב נתן לו באיזה ביטן, יש לו אפשרות לקנות את היהלום הזה. היה לי כמה רעיונות נוספים עם כל החוברות, כל החוברות המובילות בכתפי העת של מזרח הרחוק, ואחת מהם שאלה, מה אתה אומר 2014? אמרתי, תשמעי, אני יהודי מאמין. אחרי 7 שנים רעות, באים 7 שנים טובות. רק נשתף פעולה כמה שיותר. ולשאלה האחרונה, איך אתה רואה את מצב הגלם בעולם? מצב הגלם השתנה מקצה לקצה. אין יותר, כמעט ואין יותר, ספק קבוע. הכל הולך לטנדרים. זה העולם כנראה. בהתאחדות אנחנו נעשה הכל, לעשות כמה קורסים לחזק ידע של אנשים, והכי חשוב, אנחנו הולכים להפוך את ההתאחדות לטנדר האוס קבוע. יהיו טנדרים במשך כל השנה. לעשות טנדר פעם בשנה זה טוב, אני לא פוסל שום דבר מה שטוב, אבל בעזרת השם, הטוב ביותר לתת טנדר האוס קבוע, שגם אנשים שאין להם משאבים לנסוע לכל העולם, כי הם לנסוע לאפריקה, זה $10,000, כי בלי שום בעיה, יוכלו להשתתף פה, מהבית, בבית, ונחסוך עלויות עצומות, ותבוא ברכה על כולנו. תודה רבה לך, בומטרב. תודה לכם שבאתם. תודה.